העולה החדשה, פועל רעננה עירכה את מכבי כישרונות חדרה, הבנות של אלון ברומר רצו לחזור למסלול הניצחונות, ואילו חדרה רצתה לתקוע יתד בפסגת הליגה. כבר בפתיחה דניאל סופר ניסתה להפתיע את שוערת רעננה, אבל תפסה את עמית כהן במקום. חדרה המשיכה ללכת קדימה, אלא שהביתה של חני נאסר הולכת מעל השער. עדיין חדרה, פעם חני נאסר גוברת על עמית כהן, אלא שהביתה שלה לא מדויקת והולכת החוצה. רעננה יצאה מהלם בדקה ה-30, כדור חופשי מושלם של רוני שימריך אל החיבורים. שער מדהים. חדרה לא ויתרה והמשיכה לצאת קדימה, הכדור הגיע בתוך הרחבה לקמבל שבועטת מעל השער. מחצית שנייה, עבירה של שי שדה ספק בתוך הרחבה, שופט שורק לביתת עונשין. דניאל סופר היא זאת שניגשת לבעוט. סופר בועטת וכובשת 1-1. דניאל סופר עם השער השני של העונה. רעננה ניסתה ללכת קדימה ולכבוש, אבל הכדור הזה מפספס רגל מסיימת. קרן גור לקחה את הכדור פה והלכה קדימה. חני נאסר עצרה אותה, קיבלה צהוב שני ואדום. חדרה נשארת ב10 שחקניות. רעננה מול שחקנית חסרה מפספסת עוד הזדמנות לנצח את המשחק. בסיום חלוקת נקודות, תיקו 1-1 בין הקבוצות. חדרה קבוצה מצוינת, אנחנו קבוצה חדשה שעלתה מליגה שנייה לליגה ראשונה. אחרי משחק הזה פשוט להגיד לבנות, כל הקהל ואנחנו כולנו צריכים להודות לבנות על כל מה שהם השקיעו במגרש ועל הכדורגל היפה שהם הציגו. טוב, אני יוצא מאוכזב מהמשחק הזה, כי אני חושב שכל מי שהיה במשחק ראה משחק חד צדדי ששלטנו בו בצורה מוחלטת, ספגנו גול יפה לכשעצמו, אבל ממצב נייח. לא הסכלנו לשחק מספיק חכם ולהיות קטלניים בחלק ההתקפי. צריך להחמיא לרעננה שרצו והתאמצו ועבדו קשה. אני יודע שזו קבוצה שרק עלתה ונבנתה, אז צריך לתת להם את כל המחמאות, אבל בכל זאת היינו צריכים לנצח את המשחק הזה. אני הולך מאוכזב, אבל ממשיכים הלאה. זה רק משחק שלישי מתוך 28. אנחנו עוד נדבר חזק. אני חושבת שהיה משחק מצוין שלנו. אני חושבת שעלינו על חדרה בכמה רמות. נכון שהם הגיעו לכמה מצבים, וזה בגלל שלחצנו, שיחקנו התקפי. אני חושבת שהיו פה טעויות שיפוט שהשפיעו על המשחק ברמה גורלית. אבל זה רק מראה לנו שאנחנו קבוצה שתתבסס טוב מאוד בליגה, ואנחנו הולכות לתת פה פייט לכל הליגה.